שלום לכולם, ג'י פה אבו ג'י, אנחנו בשיעור השני של הקורס על הספר הניסויים באמת. ולפני שנתחיל בשיעור אני רוצה לציין הערה חשובה בנוגע לשיעורים האלה באופן כללי. כמו שאמרנו בשיעור הקודם, המטרה שלנו בשיעורים האלה הם לחקור בתוך המילים של פרבוג'י. בשיעור הקודם ציינו שאנחנו נפגוש כאן שלוש קטגוריות בשיעורים האלה. אחת היא המילים של פרבוג'י בעצמן. שתיים, זה ידע תומך שננסה להציג כדי שיעזור לנו להבין את הרעיונות יותר טוב, להתמצא בתחום שאנחנו עוסקים בו. ושלוש, זה המילים שלי שהם החקירה האישית שלי בתוך המילים של פרבוג'י. וזה למעשה ירכיב חלק מהותי בשיעורים האלה. וההערה החשובה שרציתי לציין היא שחשוב שיהיה לנו, תהיה לנו הפרדה ברורה בין מהם המילים של פרבוג'י בעצמו, ומהם המילים שלי. הבחנה מדויקת. במיוחד מכיוון שאנחנו מתעסקים במילים שמתארות מסר כל כך מעודן. אמיתות שהן מעבר למילים, וכל מילה וכל ניואנס יכולים להטות את המשמעות לכאן ולכאן. אני זוכרת שכשפרבוג'י המליץ לי ללמוד בודיזם, אז לפני שהתחלתי, כשפניתי להתחיל ללמוד, אז הרגשתי שלמד מול ים כזה של שמות ומושגים ורשימות ומאסטרים וציר ארוך של זמן, וככה שאלתי את עצמי מאיפה אני מתחילה. ואני זוכרת שמה שרציתי, מה שעניין אותי בתחילת הלימוד, זה לדעת מה בודה אמר בעצמו, איך התחיל כל המגדל הזה, איך הוא נבנה. וככה הגעתי לדיסקורס הראשון של הבודה עם חמשת הבהיקוס פארק הדיר, דיר פארק, בסרנאט, שבו הוא מדריך אותם, ובאמת שם אנחנו מוצאים עקרונות מהותיים בבודיזם. אחר כך למדתי שבעצם הדיסקורס הזה, המצ'קה פבטה הנסותא, הסוטרה הזאת שמתארת את בעצם הפעם הראשונה שהבודה לימד, שהיא חלק מתוך מה שנקרא פאלי קאנון, או טריפיטקה, טיפיטקה, כל הכתב הקודש הזה נכתב בעצם לאחר שהבודה עזב את הגוף. אז אמנם אומרים לנו שהוא נכתב על ידי התלמידים הכי קרובים והכי מבריקים והכי מסורים ובעל זיכרון פנומנלי, אבל אלה לא המילים שאנחנו יודעים שהבודה בעצמו כתב אותם. בנוסף, בבודיזם יש מושג שנקרא בודה וצ'נה, שהוא בדיוק מדבר על העיקרון הזה שעניין אותי, שאומר המילים של הבודה באופן ישיר, זה הבודה וצ'נה, זה מה שהוא אמר בעצמו. וכשניגשים למושג הזה בתוך בודיזם, רואים שזה בעצם לא חד משמעי לדעת מה נחשב הבודה וצ'נה, כי אסכולות שונות רואות את הבודה וצ'נה ככתבים שונים, כמילים אחרות. יש מי שיגיד בוודאי, הפאלי קאנון, כרגע ציינו אותו, שנכתב הכי סמוך לעזיבה של הבודה את הגוף, על ידי התלמידים הכי קרובים, בעל זיכרון הכי טוב, הם כתבו מילה במילה, הם שמרו עליו, בוודאי שזה הכי קרוב, מה יכול להיות יותר קרוב? יש מי שאומר שלא, מדברים על כתבים שהם הגיעו מאות שנים לאחר מכן, שגם יש לנו איזשהו הסבר מיתולוגי, איך הם בעצם הגיעו ישירות מן הבודה ונשמרו מתחת למים וכן הלאה. אבל מה שאנחנו פוגשים שם זה שיכול להיות מי שיגיד לנו, מי שהתנסה במצב התודעתי של הבודה, הוא הבין את המילים שלו, הוא יכול להעיד על הבודה וצ'נה. אז יש אסכולות שדווקא מקבלים כתבים אחרים כבודה וצ'נה, כמילים המקוריות של הבודה. אז אנחנו לא יודעים בדיוק בתוך כל הידע הזה שציינתי, של רשימות ומושגים חוכמה מאוד גדולה, מה באמת הבודה בעצמו אמר לנו. אם אנחנו מסתכלים על הברית החדשה, על ישוע, גם כן, אנחנו שומעים מפי תלמידים ומפי אישיות שבאו לאחר מכן, אנחנו לא יודעים מה בדיוק ישוע בעצמו היה עומד מאחוריו. מה זה בדיוק החוכמה שהוא בעצמו אמר מילה במילה. אפילו יש לנו, אנחנו יכולים לראות מצבים בהיסטוריה של תלמידים שחיו ללא ספק הרבה שנים לצד המאסר, שיש לנו את הכתבים שלהם, שהם היו מבריקים בעצמם וכן הלאה, ועדיין אין לנו יכולת לדעת במדויק אם הם הצליחו להעביר בדיוק את המהות של המילים של המאסטר שלהם. למשל, אני חושבת שאם הייתה לנו יכולת מיסטית לתקשר עם סוקרטיס, והיינו אומרים לו, האם אפלטון הבין אותך לחלוטין? אנחנו לא יודעים מה הייתה התשובה.
לא חד משמעית. סיכוי די סביר שאם היינו שואלים את אפלטון אם אריסטו הבין אותו, הוא היה אומר שהוא לא כל כך הבין אותו. אז אנחנו רואים שהיכולת שלנו כאינדיבידואלים להעביר במדויק מסר של אינדיבידואל אחר, גם ברמה שלנו, החומרית והפשוטה ביותר שכולנו, אני חושבת, יכולים להזדהות עם הנקודה הזו, שאף פעם לא נצליח במאת האחוזים להעביר מילים של מישהו אחר, ואף פעם אנחנו לא מרגישים שבמאת האחוזים מישהו מצליח להעביר את המילים שלנו, ובוודאי כשאנחנו עוסקים, כפי שאמרנו קודם, באמיתות כל כך מהותיות ומעודנות, סיכוי מאוד סביר שיהיה מאוד קשה לדייק במאת האחוזים, כשהאמיתות האלה עוברות מאינדיבידואל אחד לאינדיבידואל אחר, מפרט אחד לפרט אחר. בהקשר לפרבוג'י יש לנו את הספרים שלו, ואת ההרצאות שלו. אז הדרך הבטוחה ביותר שיש לנו גישה אליה, היא אם אנחנו רוצים לדעת מה פרבוג'י בעצמו אומר, ואני מניחה שמי שמקשיב להרצאות במכללה הזו מתעניין בזה, הדרך היחידה היא לגשת ישירות לספרים שלו. אם אנחנו רוצים לדעת מה פרבוג'י אומר, הדרך היחידה היא לקרוא אותו ישירות או להקשיב להרצאות. ובאופן כללי, המסר הרטרו-פרוגסיבי, כפי שאני מבינה אותו, הוא ממקד אותנו מאוד, מעל הכל, בחוויה של האינדיבידואל. פרבוג'י אומר לנו, אני לא עסוק במילים שאני שמעתי ממישהו אחר, אני לא מדקלם אמיתות, על אף שקיבלתי הרבה השראה מדרכים רבות, כפי שאנחנו יודעים, מהביוגרפיה של פרבוג'י. ואני לא עסוק במי שישמע את המילים שלי, מה הוא יבין ומה הוא ירגיש, ומה זה חולל בו. אני עסוק בחוויה שלי, וזה מה שאני, זה מה שמוגש בעצם בכל התכנים שאנחנו מקבלים ביוגה הזו, במילים של פרבוג'י. התלמידים של פרבוג'י, אני בכללם, עסוקים בסופו של דבר בתהליך שלנו, בהבנה שלנו את המילים של פרבוג'י, בהתראות שלנו איתו, בתהליך הרוחני שאנחנו עוברים, בניסיון שלנו להסביר את הדברים האלה. ועבורכם, מי שמקשיב, המסר הרטרו-פרוגרסיבי הוא לא המילים של פרבוג'י. והוא לא המילים שלי או של אף אחד אחר שמעביר את פרבוג'י, אלא הוא מה זה מחולל בכם, מה שקורה בכם. פרבוג'י בהקדמה לכל הספרים וגם לספר ניסויים באמת, יש משפט מאוד משמעותי שהוא אומר שבעיניי ממחיש את הנקודה הזו. אל תחפש אותי, חפש את עצמך. אינך זקוק לי. מפני שהדבר היחיד שבאמת חשוב הוא אתה. מה שאליו אתה נחשף נמצא בתוכך כמה שאתה כאן ועכשיו. בשיעור הקודם דיברנו על המסר הרטרו-פרוגרסיבי דרך שני טקסטים. אחד זה הטקסט שמהווה את ההקדמה לספרים של פרבוג'י, בכללם הספר ניסויים באמת שציינו אותו. והטקסט השני שבחרנו זה הטקסט באתר שמסביר מה זו היוגה הזאת. היוגה הרטרו-פרוגרסיבית שוב. אז בטקסט שמהווה את ההקדמה, ראינו שפרבוג'י אומר לנו בדיוק את הנקודה שציינו כרגע. הוא מבהיר לנו שסיפור החיים שלו הוא עניין אישי לחלוטין. סיפור החיים שלו, אנחנו מבינים, זה בעצם התשתית לכל הספרים וההרצאות והתכנים שמגיעים אלינו מפרבוג'י. פרבוג'י אומר לנו, הוא לא עניין ציבורי. ובאיזשהו אופן, מה שהוא אומר לנו בעיניי, זה שהוא לא מתיימר לשכנע אותנו במשהו. הוא לא מתיימר להציג איזושהי אמת או איזושהי תורה שהיא הנכונה ביותר או המומלצת ביותר. הוא עסוק בחוויה שלו. בטקסט, מן האתר, הסבר למה זו היוגה הזאת, שמשתקף בתוך המילה עצמה רטרו-פרוגרסיבי, אנחנו רואים עיקרון מעניין. פרבוג'י ציין בהסבר הזה גם מילים כמו רטרו-אבולוציוני, אינבולוציוני. אנחנו רואים מילים שיש בהם עיקרון דומה, שהן כוללות בתוכם שני כיוונים בו זמנית. אז פרבוג'י אומר לנו שהדרך הזו בעצם מדברת על איזשהו תהליך, שבו יש מצד אחד אנחנו רואים את הרטרו, מדבר על שיבה למקור, אנחנו רואים שם כיוון של הליכה אחורה, של חזרה אחורה. בו זמנית התקדמות, שאנחנו רואים מהחלק של המילה פרוגרסיבי, ובד בבד,
האלמנט השלישי היא שהיעד של הדרך הזו הוא המקום שאנחנו בו בדיוק נמצאים ברגע זה. ברור שאומר, זו היא צעידה אלא כאן ועכשיו. זאת אומרת, זה איזושהי דרך, אבל זה לא דרך ששואפת להביא אותנו ממציאות מסוימת למציאות אחרת. היא לא שואפת שיקרה לנו משהו, שנהיה שונים ממה שאנחנו כרגע, אלא לזהות את מה שכבר קיים ברגע זה. היום בשיעור אנחנו, מה שנעשה בשיעור הזה, זה נערוך סקירה של מה שמצפה לנו בקורס הזה. לפני שנתחיל להתעמק במאמרים בעצמם, מה שנעשה החל מהשיעור הבא, היום אנחנו ניקח מבט כוללני, גם על הקורס וגם על הספר. אז בקורס הזה אנחנו למעשה הולכים לחלק את הספר לתשעה חלקים, תשעה פרקים שלא קיימים בספר עצמו, אלא רק בקורס, ובכל אחד מתשעת הפרקים האלה אנחנו נבחן זווית מסוימת של המשנה של פרבוג'י. אני חושב שזה יהיה נכון לומר שפרבוג'י לא מדבר על נושאים שונים, כי בכל מה שהוא מדבר עליו, פרבוג'י עסוק בנושא אחד, והוא החקירה בעצמיותנו. אבל הוא עושה את זה דרך כל מיני שפות, דרך טרמינולוגיות מגוונות, דרך כל מיני חלונות, מכיוון שהוא בעצמו הלך בחייו בכל מיני שבילים. פרבוג'י לא רק למד נצרות, הוא היה נוצרי. הוא לא רק למד כתבי קודש יהודים, אלא בעצמו היה חסיד, הוא קיים מצוות. הוא לא רק חקר מה זה בודיזם או מה זה דבקות לקרישנה, אלא בעצמו תרגל את כל השבילים האלה באופן אישי וישיר. לא רק למד פילוסופיה, אלא הוא בעצמו פילוסוף. זאת אומרת שבניסויים האלה באמת פרבוג'י למעשה הוא המעבדה בעצמה. אז אנחנו היום שוב נעשה סקירה של תשעת החלקים האלה, בכל אחד מהם אנחנו נכלול את המאמרים שהם רלוונטיים לגבי התחום שאנחנו עוסקים בו, וגם נציג תכנים נוספים מהמסר של פרבוג'י, מספרים אחרים, הרצאות, מאמרים, שרלוונטיים לאותו תחום שאנחנו עוסקים בו. אז לפני שנתחיל, בוא נציג מהם תשעת הפרקים שאנחנו הולכים לפגוש. פרק ראשון ידבר על מערכת היחסים בין מאסטר ותלמיד. בפרק השני אנחנו נבחן את המושג שנקרא הכרה, תרגום בעברית למילה מיינד מאנגלית. פרק שלישי יקרא איך להתעלות, נפגוש בו כמה שאלות ששואלות באופן כזה או אחר את השאלה הזאת, איך להתעלות. בפרק הרביעי אנחנו נדבר על נושא החופש. פרק חמישי יעסוק במיניות, פרק שישי בדת. בפרק השביעי אנחנו נבחן את ההיבט של הבקטי או דבקות שקיים בדתות רבות. בפרק השמיני נפגוש את השפה של הבודהיזם, ובפרק התשיעי נפגוש מאמר שעסוק בהבחנה בין איגו ואינדיבידואליות. פרק ראשון, מערכת היחסים מאסטר ותלמיד. אנחנו משתמשים כאן במילים מאסטר ותלמיד כתרגום למילים מאסטר דיסייפל מאנגלית. אני מציינת את זה באופן מיוחד מכיוון שבתכנים של פרבוג'י אנחנו נמצא איזושהי השוואה בין מערכת יחסים מאסטר דיסייפל לבין מערכת יחסים טיצ'ר סטודנט, שאנחנו נתרגם לעברית כמורה וסטודנט. אז אנחנו משתמשים במושגים האלה כדי לשמור על ההבחנה הזו. אז בפרק הראשון אנחנו עוסקים במאסטר ותלמיד. אנחנו נפגוש כאן ארבעה מאמרים כדי להעמיק במערכת היחסים הזו. המאמר הראשון יענה על השאלה, מי יכול לחשב מחפש רוחני? בתשובה של פרבוג'י לשאלה הזו, שהיא מאוד רלוונטית לנושא של מאסטר ותלמיד, מכיוון שכל תלמיד הוא במהותו בראש ובראשונה מחפש רוחני, לכן הוא תלמיד. אפשר להגיד שחיפוש רוחני זו התשתית של מערכת היחסים בין מאסטר ותלמיד, המהות שלה כל רגע ורגע והמטרה שלה. ויחד עם זה, כל מחפש רוחני, גם אם הוא לא נמצא כרגע במערכת יחסים ספציפית עם בן אנוש, מערכת יחסים מאסטר ותלמיד, בזמן ובמקום הנוכחיים, במהות שלו הוא תלמיד, מכיוון שאם הוא מחפש רוחני, הוא באופן טבעי יהיה פגישה של תלמיד. לכן הנושאים האלה הם קשורים באופן הדוק. במאמר הזה אנחנו לא נפגוש רק תשובה למי הוא מחפש רוחני בעיני פרבוג'י, אלא גם מה הוא חיפוש רוחני. וגם באופן עוד יותר ספציפי, לגבי שם התואר הזה רוחני. שחשוב שנבין, כשפרבוג'י אומר רוחני, בכל התכנים שנפגוש,
מה כוונתו. מאוד ייתכן שנתקלנו באסכולות שונות, בדתות אחרות, שמתייחסות למילה רוחני באופן שונה מכפי שפרבוג'י רואה אותו. יכול מאוד להיות שגם אנחנו בעצמנו תופסים אותו באופן שונה מכפי שפרבוג'י מסביר אותו. אז כדי שכשאנחנו נתקלים בכתבים של פרבוג'י בשם התואר הזה רוחני, נבין מה הכוונה שפרבוג'י משתמש בו, ואת זה אנחנו גם כן ניקח מהעמקה במאמר הזה. המאמר השני שנפגוש בחלק הזה עונה לשאלה, האם תוכל להרחיב בנושא מערכת היחסים מאסטר תלמיד? כאן אנחנו נמצא לימוד רחב ומעמיק לגבי מה זו מערכת היחסים הזו, זה אפשר לומר יהווה את הלב של הפרק הזה. השאלה השלישית שנמצא את התשובה של פרבוג'י לגביה ונעמיק בה בחלק הזה, היא האם קבלת מאסטר יכולה למנוע ממני ללכת בדרך שלי ובכך לדחות את ההערה שלי? באיזשהו אופן השאלה שנשאלת פה, האם יכול להיות שלהיכנס למערכת היחסים הזאת, מאסטר תלמיד, לא יעזור לי להתפתח, אלא דווקא להפך, יעכב אותי, ירחיק אותי, יקשה עליי מלהתפתח רוחנית. שאלה חשובה, ראויה, שכדי לענות עליה, אנחנו נמשיך ונעמיק דרך המילים של פרבוג'י, במהות של מערכת היחסים הזו. כשכמובן שהתשובה הקצרה היא לא. מערכת יחסים אותנטית בין מאסטר אמיתי לתלמיד כן, אף פעם לא יכולה להרחיק אותנו. אנחנו מניחים שבמערכת יחסים כזאת, כשאנחנו אומרים אמיתי, הכוונה המשותפת גם של המורה וגם של התלמיד, היא הסרת האשליה שבה נתון התלמיד וההתקרבות שלו אל האמת. מאסטר אמיתי אף פעם לא יסטה מן העיקר. אנחנו התלמידים, סיכוי סביר, כמעט ודאי, שנסתה לפעמים מהדרך ונשכח את הכוונה המקורית שלנו, מכיוון שאנחנו במהותנו נתונים באשליה, לכן אנחנו תלמידים, לכן באנו ללמוד. אבל מאסטר אמיתי תמיד ישקף לנו את הבלבול הזה, את השכחה שלנו. ואם אנחנו תלמידים, אנחנו נשתמש בשיקוף הזה כדי לחזור כל פעם אל הכוונה המקורית שלנו. והיא שוב הסרת האשליה שבה אנחנו נתונים, אנחנו רוצים לפקוח את העיניים ולראות את המציאות כפי שהיא. ואנחנו משתמשים במישהו שנמצא במצב תודעתי כזה כדי להתקרב אל המצב הזה. המאמר הרביעי שאנחנו נפגוש את התשובה של פרבוג'י לגביו בחלק הזה, עונה על השאלה על איזו סמכות אתה מבסס את משנתך. אז כאן אנחנו פוגשים את ההגות של פרבוג'י לגבי עיקרון הסמכות, שהוא רלוונטי לא רק לגבי מערכת היחסים מאסטר ותלמיד, אלא באופן כללי לגבי עיקרון הסמכות, שסביר להניח שכל אחד מאיתנו בא במגע איתו באופנים כאלה ואחרים במידה כזו או אחרת, אם כבעל הסמכות או אם כמקבל הסמכות. ומה שאנחנו, השורה התחתונה בעיניי שאנחנו לוקחים מן המאמר הזה, מהתשובה של פרבוג'י, לגבי נושא הסמכות, היא שאין לנו יכולת לקחת סמכות על עצמנו שתבטל את הסמכות שלנו בעצמנו. מכיוון שבעצם לקיחת הסמכות, בין אם זה אדם או ספר או דת או פילוסופיה, אנחנו מדגישים ומעצימים את היותנו בעלי הסמכות על חיינו. זאת אומרת שבמילים אחרות, אנחנו תמיד הסמכות העליונה והיחידה בחיינו. גם אם בחרנו לקחת סמכות אחרת, זה מתוך הסמכות שלנו. אנחנו לא יכולים להתנער מן הסמכות הזו. וזה מכיל, העיקרון הזה מעיד על החופש הגדול שיש לנו, ויחד עם זה על האחריות. אנחנו לא יכולים למלט מהאחריות הזאת. והעיקרון הזה הוא רלוונטי לגבי מערכת היחסים מאסטר ותלמיד משתי בחינות. אחת זה בנוגע למאסטר, והשנייה זה בנוגע לתלמיד. אז בנוגע למאסטר, הרי פרבוג'י נשאל, אמרנו, על איזו סמכות אתה מבסס את משנתך? והתשובה של פרבוג'י, בהתאם לעיקרון שציינו כרגע, היא אני הסמכות. אני לא מדבר על משהו ששמעתי ממישהו אחר, או שקראתי באיזשהו מקום. אני מדבר רק על מה שאני רואה בעצמי וחווה בעצמי באופן ישיר. ואני מניחה שבתשובה הזאת אנחנו מקבלים תשובה לכל החוכמות, כל מה שאמרו הרישים והחכמים והצדיקים, כשהם הביאו איזושהי חוכמה, הם באופן ודאי דיברו מתוך החוויה שלהם. אחרת לא היה ערך למילים שלהם. אם הם רק ציטטו מישהו אחר, לא הייתה את אותה משמעות למילים שלהם. אבל אנחנו כל כך פתוחים למילים האלה, מכיוון שהם באו מחוויה ישירה.
בנוגע לתלמיד, העיקרון הזה משמעותי, מכיוון שהוא מבהיר לנו את מה שציינו קודם לכן. עד כמה אנחנו אוחזים בידינו בכל רגע ורגע, מצד אחד חופש, ויחד עם החופש זה אחריות. רק התלמיד יכול ליזום את מערכת היחסים בין מאסטר ותלמיד. אף פעם מורה לא יבוא לתלמיד ויבקש ממנו ללמד אותו. זו לא הדרך שבה מתרחשת מערכת היחסים הזו. התלמיד, כמו שאנחנו רואים בבאגבד גיטה, כשהוא רוצה ללמוד, הוא פונה אל המאסטר ומבקש ללמוד. היוזמה היא של התלמיד. הוא לוקח את האחריות. הוא כבר נתן איזושהי סמכות למערכת היחסים הזו בפעולה הזאת. התלמיד בכל רגע מחליט עד כמה הוא עוקב אחר המאסטר, באיזה אופן. והוא בכל רגע יכול להחליט להפסיק לעקוב אחר מערכת היחסים הזאת. זאת אומרת שההשתתפות הפעילה של התלמיד בתוך מערכת היחסים הזאת היא חיונית. ומאסטר מואר ככל שיהיה, לא יכול לבד להכריע מה יקרה במערכת היחסים הזו. מכיוון שההשתתפות הפעילה של התלמיד היא חיונית, שוב. בחלק השני נדבר על מושג ההכרה. תרגום מהמילה באנגלית mind, ובעברית אנחנו נשתמש במילה הכרה, שהיא גם המילה שמופיעה בספרים של פרבוג'י, כתרגום למילה mind. אנחנו למעשה רואים שאין לה תרגום מדויק לעברית, אבל אנחנו משתמשים במילה הזו שמצאנו כקרובה ביותר. אם נסתכל במילון מורפיקס, אנחנו רואים רשימה ארוכה של אלטרנטיבות, ודווקא המילה הכרה היא לא מופיעה ביניהם, אבל בואו נקרא את מהי הרשימה הזאת, וזה ייתן לנו איזשהו מושג לגבי המילה הזאת, הכרה. אז מילון מורפיקס מציע לנו את הפירושים הבאים. שכל, בינה, דעת, אינטלקט, זיכרון, מגמה, נטייה, שאיפה, תודעה, מחשבה, נפש. והוא גם מצרף הסבר שבו הוא אומר כך. מה המשמעות המדויקת של מיינד? למילה מיינד אין תרגום מדויק לעברית. מילים עבריות קרובות לה במשמעותן הן שכל, תודעה או נפש. הכוונה היא למכלול התכונות המאפשרות לאדם או לבעל חיים, לחשוב, להרגיש, להיות מודע לסביבה ולהגיב אליה. המילה מיינד נפוצה בביטויים רבים באנגלית ובהם היא משמשת גם במשמעויות תשומת לב, דעה, מחשבה. האקדמיה ללשון העברית מסבירה את המילה הכרה, ששוב זו המילה שאנחנו משתמשים כאן, באופן הבא. כלל החושים והתכונות של אדם שבהם הוא תופס ומרגיש את המציאות. הגדרה די מדויקת, אולי מלבד העובדה שסביר להניח שאם שנקרה או בודה היו נתקלים בה, הם כנראה היו משנים את המילה מציאות למילה אשליה. אז היינו מקבלים כלל החושים והתכונות של אדם שבהם הוא תופס ומרגיש את האשליה. אולי הם גם היו מוסיפים לנו שמעוותים את המציאות כפי שהיא, או שלא מאפשרים לנו לתפוס את המציאות כפי שהיא. ובכך אנחנו אומרים משהו לגבי המושג הזה, הכרה. בהרבה מקורות אנחנו רואים תיאור של ההכרה כאיזשהו מסך או איזשהו מעטה שלא מאפשר לנו לחדור אל האמת הטהורה, שלא מאפשר לנו לתפוס את המציאות כפי שהיא. בשיעור הקודם דיברנו על העובדה שאמת זה משהו שאי אפשר לדבר עליו, אי אפשר לתאר אותו ואי אפשר להסביר אותו ואי אפשר להבין אותו. אבל מה שכן אפשר לדבר עליו, זה על המעטה הזה. ועליו דובר רבות בדרכים שונות, וגם היוגה הרטרופרוגרסיבית עוסקת בו. אז בחלק הזה אנחנו נקרא את התשובות של פרבוג'י לשאלות הבאות. למה אתה מתכוון כשאתה מדבר על התניה האנושית? להיפטר מן ההכרה, מאמר שעוסק בנושא הזה. איך אוכל לשלוט בהכרה שלי, או לפחות להרגיע אותה? מדוע ההכרתי מתנגדת למדיטציה? אז התשובות של פרבוג'י לשאלות האלה בדרך כלל לא יספקו את ההכרה שממנה הן נובעות. ההכרה היא זאת ששואלת את השאלות האלה. אבל מה שהם כן יעשו, התשובות של פרבוג'י, זה הם ישפחו אור על התופעה הזאת שיכול לפוגג קצת את העוצמה שלה, של ההכרה. בעיניי כשאנחנו מקשיבים לפרבוג'י בתשומת לב, משהו מהגישה ההכרתית נחלש. פרק
פרק 3 נקרא איך להתעלות, ופה אנחנו פוגשים עוד כמה שאלות שמתחילות במילה איך. הפרק הזה הוא המשך די הרמוני לפרק השני, ואנחנו מוצאים בו כל מיני שאלות שבמהות שלהם הן שואלות איך להתגבר על עצמי, איך להתעלות. פרבוג'י הרבה פעמים מתבדח על הרצון שלנו להשיג את אלוהים או לתפוס הערה, ובדרך כלל התשוקות האלה התבטאו בשאלות כאלה, איך אני יכול לעשות את זה. אז אנחנו הרבה פעמים נבוא אל המאסטר ונשאל איך למדות. המאסטר יגיד לנו, למדות זו לא עשייה. אנחנו לא נסתפק, אנחנו נחזור. אז איך אפשר לא לעשות? המאסטר יגיד, אי אפשר לא לעשות, צריך פשוט להיות. אנחנו נחזור שוב עם אותה שאלה שתתחיל במילה איך. אז איך אפשר פשוט להיות? אני לא יכול כי ההכרה שלי כל הזמן מדברת. המאסטר יגיד לנו, אז תשים לב אליה. ואנחנו שוב נבוא מתוך אותה גישה. איך אפשר לשים לב? וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. השאלות האלה באות מאיזושהי גישה מסוימת. ולכן המאסטר בדרך כלל לא יענה לנו לשאלות באופן שהיינו רוצים לקבל עליהם תשובות, סביר להניח, אבל התשובות שלו יכולות לפוגג את הגישה עצמה, כפי שאמרנו ביחס לנושא הקודם. אז המאמרים שנקרא בחלק הזה הם, האם תוכל לתת לי עצה כיצד לשפר את המדיטציה שלי? מה אנחנו יכולים לעשות כדי להיות מוארים? האם התנסית בהערה כתוצאה מתרגולים מסוימים? אנחנו כמובן שואלים כאן, איך עושים את זה במילים כאלה או אחרות? והשאלה הרביעית, כיצד אוכל לשפר את מערכות היחסים שלי עם אחרים? זו שאלה מתחום קצת אחר, אבל במהותה היא גם כן שואלת איך להתעלות. איך להיות שונה מכפי שאני עכשיו. למעשה כשאנחנו שואלים איך, אם נעמיק במהות השאלות האלה, מה שאנחנו מבקשים, הוא להישאר באותה גישה שאנחנו נמצאים בה כרגע, מבלי להשתנות, אבל לקבל איזושהי שיטה, איזשהו מתכון, איזשהו טריק כדי להצליח להשיג תוצאות שהן שונות מהתוצאות שאליהן מגיעים אנשים בגישה שלנו. וזה כמובן לא אפשרי, אנחנו מבקשים משהו פרדוקסלי. אני חושבת שבתגובה טיפוסית של האיגו, כשבאים במגע עם נושאים כמו רוחניות והערה וכן הלאה, היא לדחות אותם, לבטל את הקיום שלהם, להטיל בהם ספק. אבל תגובה לא פחות רווחת, דווקא של אלה מאיתנו שמקבלים את הקיום של הערה ושל חיים רוחניים וכן הלאה, היא לרצות לממש את המצבים האלה באופן מיידי. מיד לדעת איך וכמה ומתי כדי מיד לקפוץ אל המצב הנחשף הזה שהוא מושך אותנו. וזה לא אפשרי. וזה הרבה פעמים ייצור בנו גישה שהיא תהיה מנוגדת לגישה שדרכה אנחנו יכולים לאפשר למושאי השאיפות האלה להתרחש. אז בתשובות של פרבוג'י לשאלות האלה, שוב, כפי שאמרנו בהקשר לנושא הקודם, הוא יאיר בפנינו את הגישה הזאת. אז הוא לא ייתן לנו איזשהו פתרון קסם, אבל הוא יציע לנו דרך המילים שלו אלטרנטיבה אחרת, גישה אחרת, אל הנושאים האלה בעצמם, אל השאלות האלה בעצמם, ואל החיים באופן כללי, ש תאפשר לנו להרפות קצת את התשוקה מהמושאים האלה, ואולי באופן פרדוקסלי דרך ההרפיה הזאת לקרב אותנו אליהם. למה אתה מתכוון במילה חופש? האם אחריות אינה מכשול לחופש? האם אפשר להשתמש לרעה בחופש? פרק רביעי יעסוק בנושא החופש. מה זה חופש? האם אנחנו חופשיים? האם האדם הוא חופשי? האם הוא לא חופשי? במה אנחנו חופשיים? עד כמה? באיזה אופן אנחנו לא חופשיים? שאלות מאוד חשובות, מאוד יסודיות, שללא ספק העסיקו כל אחד ואחת מאיתנו באופן כזה או אחר ובמידה כזו או אחרת. ואנחנו רואים שמתוך 22 שאלות בספר הזה, שלושה עסוקים בנושא האניגמטי הזה, מה שמעיד על העובדה שגם את פרבוג'י הנושא הזה העסיק רבות. ומה שבעיניי אנחנו פוגשים בתשובות שלו, זה את הפירות של הדיאלוגים שהוא ניהל עם דתות שונות, עם פילוסופיות שונות, ומציגות בסופו של דבר את ההגות שלו. בכל דת או פילוסופיה או דרך מיסטית שאנחנו שומעים אליה מפרבוג'י, אנחנו למעשה לא שומעים רק מה ניטשה אמר, או מה בעל שם טוב אמר, או מה לאוצה אמר, אלא פרבוג'י שם משהו מן המסר שלו בשפתיים של האנשים האלה. כי שוב, כפי שאמרנו קודם לכן, פרבוג'י אף פעם לא ידקלם משהו.
לא יחזור על מילים מבלי שהחוויה שלו משתקפת דרך המילים האלה. פרק חמישי ידבר על מיניות. אנחנו פוגשים כאן את התשובה של פרבוג'י לשאלה, האם תוכל להעביר את עמדתך לגבי מיניות? נבחן בחלק הזה מאמר אחד בלבד. ובתשובה הזו של פרבוג'י, בעיניי השורה התחתונה של מה שאנחנו מקבלים, שפרבוג'י אומר לנו, כפי שהוא אומר בהקשר לתחומים רבים אחרים, הוא שהחיים הם לא בעיה. חיים רוחניים הם לא בעיה. הטבע הוא לא בעיה. הגוף הוא לא בעיה. וגם סקס או מין הם לא בעיה. אבל שהניתוח ההכרתי שלנו, בני האדם, ביחס לכל נושא ותחום, הם מה שיוצרים את הבעייתיות היחידה שאנחנו חווים בחיים. כשדיברנו על היוגה הרטרו-פרוגרסיבית, ציינו שהדרך הזו לא מעדיפה אף אובייקט או תופעה. והיא גם לא דוחה אף אובייקט או תופעה, מכיוון שהיא לא עסוקה באובייקטים. היא עסוקה בהתבוננות, במודעות. ההיבט המיני, ללא ספק, הוא חלק מהותי בחוויה שלנו, בחוויה האנושית שלנו, חלק אינטגרלי מכל חוויה אנושית באשר היא, ולכן ללא ספק הוא ראוי להתבוננות, בין אם אנחנו בחרנו בשביל של נזירות, או בכל דרך אחרת. פרק שישי יעסוק בנושא הדת, יוקדש לעיקרון חשוב במסר הרטרו-פרוגרסיבי על ידי בחינה של התופעה הזו שאנחנו מכנים בשם דת. אנחנו נבחן כאן את התשובות של פרבוג'י לשאלות. מהו הנזק הגדול ביותר שהדת גרמה לאנושות? מדוע אינך מלמד או מטיף? למה זה גורם לך כל כך הרבה אינוחות לחשב גורו? אז בעצם בחלק הזה אנחנו נתבונן בתשובות של פרבוג'י דרך שני היבטים שמפורטים בתשובות האלה. אחד זה ההיבט של הדת האותנטית, אני קוראת לזה ככה, הדת האותנטית, שללא ספק תופסת מקום חשוב ומרכזי בחיים של פרבוג'י ובתכנים שלו. והאספקט השני שנמצא זה הדתיות הממוסדת והדת הדוגמטית, שלאל פרבוג'י מתייחס לא רק כחסרות תועלת, אלא כמכשול גדול להתפתחות שלנו. אני רוצה לקרוא משפט מהתשובה השנייה שנבחן בחלק הזה, שבעיניי מסכמת את המהות של מה שאנחנו ניקח מכל החלק הזה. אז פרבוג'י אומר, יותר מדי תיאולוגיות ופילוסופיות היוו בסופו של דבר מכשולים בנתיב ההתפתחותי של אנשים רבים. הם מתחילים כגשרים שנועדו לאחד, אולם הופכים לחומות שמפרידות ומעכבות התפתחות. אז במאמרים בחלק הזה אנחנו נבחן את הבעייתיות שבדתיות הממוסדת ואת הנזק שהיא גרמה לנו כאנושות. ויחד עם זה אנחנו גם אולי נבין טוב יותר מדוע פרבוג'י בחר שלא להטוות את הפעילות שלו, את העשייה, לכיוון שאליו פנו הרבה דתות, אלא להתמקד יותר מכל בחיים שלו כאינדיבידואל ושל אולי עוד כמה פרטים שיתמזל מזלם לחיות במחצתו. כמו שכבר אמרנו, פרבוג'י הוא לא מטיף. הוא מאסטר. הוא לא מנסה לשכנע אותנו. וזו נקודה מהותית ביחס לנושא הזה של הדת. ושל דתות ושל הדתיות הממוסדת אל מול הדת האותנטית אולי. כדי ללמוד מפרבוג'י או להיספג בדת שלו, בדרך שלו, צריך להתאפס בו. ולהתאפס חזק. מכיוון שהוא לא ירדוף אחרינו לתקן אותנו ולהסביר לנו ולשבח אותנו כשאנחנו מצליחים וכן הלאה. זה צריך להיות אינטרס של מי שמנסה לעקוב אחריו. אני חושבת שזה יהיה נכון לומר שזה לא רק שפרבוג'י לא מנסה להשיג אנשים או תלמידים, אלא התלמידים המעטים שנמצאים איתו מנסים להשיג אותו, וזה לא משימה מאוד פשוטה. השיטה של פרבוג'י דומה לשיטה של הקואלה. אם אנחנו משאים את השיטה של הקואלה לשיטה של החתול, שיטה של הקואלה, הגורים צריכים להתאפס באמא שלהם, כדי להישאר קשורים אליה ומוגנים. בשיטה של החתול, הגורים יכולים ללכת להם לטייל, והם תמיד יודעים שאמא שלהם תבוא ותחזיר אותם חזרה לדרך. הם יכולים להרשות לעצמם. אבל כשלומדים ממאסטר,
אני חושבת שהשיטה של הקואלה מאפיינת באופן יותר מדויק, מכיוון שזה אינטרס של התלמיד, כפי שכבר ציינו בכל מיני צורות, ללמוד מהמאסטר. התלמיד הוא זה שצריך לקחת חלק פעיל בתהליך הלימודי הזה. דוגמה נוספת לעובדה הזו, שפרוג'י לא עסוק בלהפיץ את החוויה שלו, היא הספרים שלו, ההרצאות, הציורים, יש הרבה מאוד ציורים נפלאים שנזרקו או נעלמו, יש הרבה כתבים שלא הפכו לספרים, יש ספרים שלא ראו אור, ולמעשה עד שאנחנו, קבוצה קטנה של תלמידים, לא הבנו שאם אנחנו לא הולכים לאסוף את כל החומרים האלה, כי הם פשוט יכולים להיעלם מן הפלנטה, מכיוון שפרוג'י לחלוטין שווה נפש ביחס לזה, הדברים האלה לא נאספו. אז אנחנו, יש בעצם קבוצה של תלמידים שעורכת במסירות את הספרים של פרוג'י ושומרת עליהם ומוציאה אותם לאור, ויש קבוצה של תלמידים שמצלמת את ההרצאות שלו, מעלה אותם ליוטיוב וכן הלאה. יש תלמידה ששומרת על הציורים וממסגרת אותם ומצלמת אותם וכו'. כך שגם בין פרוג'י לבין עצמו, וגם עם תלמידים באשרם, אנחנו ללא ספק נזהה מאפיינים דתיים, אלמנטים דתיים, כמו ספרים, כמו תקסים, כמו מצוות, כמו דייטיז, כמו ביגוד, כמו שמות, וכן הלאה. אבל התחום הזה, מערכות היחסים עם התחום הזה, הן עניין פרטי לחלוטין, ולגמרי לא קולקטיבי. ולכן יהיה לנו מאוד קשה לזהות, גם אצל פרבוג'י בעצמו וגם באשרם, סממנים של דת ממוסדת. לכל תלמיד של פרבוג'י יש העדפות שונות לחלוטין, תרגולים שונים, השקפות שונות ודעות שונות. פרק שביעי, בקטי או דבקות. לאחר שדיברנו על נושא הדת בפרק השישי, פה אנחנו עוברים במעבר אל היבט חשוב ויפה שאנחנו מוצאים בהרבה דתות, והוא ההיבט של האהבה או הדבקות לאלוהי, של מערכת היחסים בין האדם לאלוהי. שאנחנו יכולים למצוא הרבה מאוד אוצרות בכל מיני דרכים ודתות מתוך מערכות יחסים כאלה של אישיות עם האלוהי, שיכולות לתת לנו הרבה מאוד השראה ולהזין את מערכת היחסים האישית שלנו עם הבלתי נתפס. ובתשובה של פרבוג'י שאנחנו נפגוש בחלק הזה, תשובה שעונה על השאלה מהי התמסרות או בקטי, יותר מהסבר הגיוני או איזשהו ניתוח שכלתני, אנחנו בעיניים פוגשים עדות ישירה, וזה גם מה שהיינו מצפים לפגוש ביחס לנושא כזה, כיוון שזה נושא שהוא בא מן הלב והוא פונה ללב, אל חוויה אינטימית שהיא מעבר לגבולות של השכל ולהיגיון. אז נקרא חלק מתוך המאמר שבעיניי ימחיש לנו מאוד טוב את הנקודה הזאת. ברומן ארצי, הלב שלך מגיב למבט, למגע או לנשיקה. בדבקות, הלב שלך רוטט עם הבריזה המלטפת את העצים, השתקפות הירח באגם או ניחוח הפרחים באוויר. נשמתך רוקדת לשירת הציפורים ודממת היער. איכן שלא תביט, תזהה את הקסם. המסתורין ואת הסוד האלוהי. תשמע אותו ברשרוש הרוח, רעש הגלים ורחש מפלי הנהר. תרגיש אותו בניחוח האדמה אחרי הגשם ובאוויר המלוח ליד האוקיינוס. פרק שמיני יעסוק בבודהיזם. פרבוג'י נשאל לגבי המושג ריקנות או שוניתה בפאלי, ואת התשובה שלו לשאלה הזו אנחנו פוגשים בחלק השמיני. גם כאן אנחנו נבחן מאמר אחד בלבד. השאלה הספציפית שנשאלת, האם תוכל לעזור לי להבין את המושג הבודיסטי של ריקנות? בודיזם זו שפה מאוד טובה כדי להציג את הסידנטה של היוגה הרטרו-פרוגסיבית. סידנטה משמעותה גישה
או השקפה, או דעה, ראייה של אסכולה מסוימת. והראייה של המציאות האולטימטיבית בעיני בודיזם היא מאוד דומה לדרך שבה פרבוג'י רואה את המציאות ומתאר אותה. זו לא השפה היחידה, אבל בהחלט מן המתאימות ביותר. דבר נכון גם לגבי אדווייטה ודנטה, שזו אסכולת המחשבה ההינדית הלא דואלית, שרואה את המציאות כטבע אחד יחיד, בלתי משתנה, ללא התחלה, ללא סוף, ללא תכונות, שנקרא ברמן, טבע טהור. גם בודיזם וגם אדווייטה ודנטה לא מזהות קיום של אף ישות באופן עצמאי ובלתי תלוי. לא של אלוהים כישות בלתי תלויה, לא של הנשמות או של אינדיבידואלים, ולא של כל עולם השמות והצורות כפי שאנחנו תופסים אותו דרך החושים, אף אובייקט, אף תפיסה, אף רעיון, אף תופעה לא קיימים במהותם בפני עצמם. הצורה שאנחנו רואים אותם כרגע היא אשליה שנוצרת בגלל ההכרה שלנו, כפי שהיא תופסת את הדברים, אבל זוהי לא המציאות העליונה, האולטימטיבית. זוהי מציאות יחסית שאנחנו תופסים אותה כרגע. בודיזם תאמר לנו, אמרנו שאדווייטה ודנטה מדברת על טבע אחד יחיד בלתי משתנה שנקרא ברמן. בודיזם תאמר לנו שהמציאות היא במהותה היעדר. ריקנות, ריק. שכל אובייקט, כל תופעה, כל מושג, אם נבחן אותה מספיק לעומק, נגלה עין. ריק. ובמאמר הזה אנחנו נפגוש את ההסבר של פרבוג'י לגבי הראייה הזאת. היוגה הרטרו-פרוגרסיבית תאמר לנו שבסופו של דבר המודעות לבדה קיימת. ששום אובייקט או תופעה לא קיימים ללא המודעות שתופסת אותם. ושאין לנו יכולת לתפוס או לבוא במגע עם אף אובייקט, אלא רק עם המודעות שתופסת את האובייקטים. אם נבחן לעומק, אנחנו נראה שלמעשה אנחנו לא באים במגע עם שום דבר מעולם התופעות, מעולם הרעיונות המחשבתיים שלנו, אלא רק עם המודעות באופן ישר. ולכן היא תאמר לנו שאין לנו יכולת להוכיח קיום של אף אובייקט, של אף רעיון, של אף תפיסה, אלא רק את קיום המודעות בעצמה, שלה לכל אחד ואחת מאיתנו יש גישה ישירה, כל רגע. אנחנו מודעים. פרבוג'י מסביר לנו במאמר הזה לגבי שונייתה, את המילים הבאות. ריקנות אינה מתייחסת לידר חומר בלבד, אלא לידרה של ישות בלתי תלויה בכל עצם ותופעה אחרים. לפיכך, אובייקטים וישויות קיימים רק מאחר שההכרה מגדירה אותם ככאלה. פרק 9, איגו ואינדיבידואליות. אז אנחנו נסיים את הקורס ואת השיעור של היום עם הבחנה חשובה במסר של פרבוג'י, והיא ההבחנה בין איגו ואינדיבידואליות. אז פרבוג'י אומר לנו במאמר הזה, אנחנו נפגוש פה מאמר אחד, שבשונה ממה שאנחנו אולי עשויים לחשוב, שבהתעלות מעל להזדהות החולפת שלנו כישויות אגואיות, אנחנו לא הולכים לפעול אותו דבר ולראות אותו דבר ולחשוב אותו דבר, אלא דווקא להפך, שרק בהתעלות מעבר להזדהות האגואית, אז האינדיבידואליות פורחת ואז אנחנו אישיות הן למעשה שונות מאוד אחת מהשנייה. כל אחד מביא משהו ייחודי. שדווקא בתודעה האגואית, אנחנו אולי נדמה לנו לפעמים שאנחנו מאוד שונים ומיוחדים, אבל אם נבחן את המהות, אנחנו למעשה מאוד דומים אחד לשני, מכיוון שאנחנו מאוד מכנים, מאוד צפויים. ורק בהתעלות מן הרמה התודעתית הזאת, האינדיבידואליות שלנו באמת תבוא לידי ביטוי. וזו הסיבה שאישיויות שהתנסו במצב שמעבר, הם הביאו משהו כל כך ייחודי וכל כך חדש, שלא היה כמותו לפניהם, ושאף פעם גם לא יהיה. אז בכך אנחנו נסיים את השיעור. בשיעור הבא, כפי שאמרנו, נתחיל לקרוא את המאמרים, נתחיל בנושא הראשון, בפרק הראשון שהוא יעסוק במאסטר ותלמיד.
במאמר הראשון שיעסוק במי הוא מחפש רוחני בעיניך. תודה שהקשבתם, ג'אי פאבוג'י.